שוב אנחנו בפריז, והפעם נארגן לעצמנו ערב קליל, תוסס, שמח, עם הרבה יין ומצב רוח. באמצע נהר הסיין, על האי סן לואי, שנמצאת מסעדה שנראית ככה כמו איזה מרתף מימי הביניים, תרגום חופשי קוראים לה אהובתנו הגלי. שולחנות ארוכים, עליהם מגישים סלי ירקות שוק טריים להכנה עצמית של סלט, לחם וחרדל צרפתי מוגשים חופשי, ובצד עומד מזנון כפרי. מחיר התפריט קבוע וכולל גם מנה עיקרית לבחירה וכינוח, אבל העיקר, על כל שולחן מוצב קד יין, ובצד עומדת לחבית ממנה ניתן למלא את הקד שוב ושוב. מהר מאוד, משתחררים להם כל המעצורים, ועם הנגנים שעוברים בין השולחנות, מצב הרוח מטפס במהירות, לא משנה מאיזה מדינה באת ומי יושב לידך. פרטים מלאים בבלוג שלנו 2. להתראות. ויב לפרנס.